מתכנתת 18 שנה, אני הרגשתי שאני די מיציתי את התחום, רציתי להתקדם. צריך כל הזמן להיות מעודכן וכל הזמן ללמוד. מחשוב היום זה עם מיומנות בסיסית שכל עובד בארגון וכל יזם חייב שיהיה לו. בכל ארגון, לא רק חברת הייטק, גם בארגונים בנקאיים, ממשלתיים וכולי, צריך שיהיה איש שמתעסק עם אבטחת מידע. אנחנו בקריירה אקדמית אונו מלמדים מערכות מידע באוריינטציה של אנשים שרוצים להתקדם למשרות ניהוליות. לא יכולתי לעזוב עבודה כדי ללמוד, כי יש לי משפחה ויש לי ילדים, אז בגלל זה הקריירה בעצם זה מקום מושלם בשבילי. אנחנו מלמדים למעשה מגוון גדול של תת מקצועות בתוך העולם המורכב הזה שנקרא מערכות מידע בארגונים. תכנות, פייתון, ג'אווה, תכנות לאינטרנט, הבטחת איכות תוכנה, ניתוח מערכות, בסיסי נתונים, ואנחנו מלמדים הבטחת סייבר. את ההתמחות בוחרים כבר בשנה הראשונה. יתרון גדול הוא שיש מסלולי ערב, שאתה יכול לשלב עבודה במשרה מלאה במקביל. הכל משתנה, השפות משתנות, כל הזמן נכנסות שפות חדשות, גרסאות חדשות. זה המקום שפשוט לימדו אותנו ללמוד בעצמנו. אנחנו מלמדים איך ללמוד, ואנחנו מלמדים גם איך לחשוב. בלי התואר הייתי קצת מוגבלת, זה פתח לי דלתות חדשות. היום מנתחת מערכות מידע ומנהלת תחום בבנק לאומי. סטודנטים שלנו מוצאים עבודה כבר בשנה ב' ובשנה ג' ומשתלבים היטב בשוק העבודה. בניהול פרויקטים, בניתוח מערכות, בהטמעת מערכות, בתמיכה במשתמשים. אתה יכול ללכת ולנהל בכל ארגון, צוותים, מחלקות וכו'. גם עם אנשי סיסטם, גם עם אנשי הבטחה באותה שפה ולהבין אותם. המרצים שלנו, כולם, באים משוק העבודה, מחוברים לשוק העבודה, מביאים את צורכי השוק, דוגמאות אמיתיות, ויודעים איך ללמד את הסטודנטים. ויש לך תמיד אוזן קשבת, ויש לך עזרה באמת בכל הערוצים. יש המון התחשבות, המון עזרה, וזהו באמת ההבדל הגדול. יש די מחסור של נשים, ואנחנו כן יכולות, די מספיק, לנשים לפחד. תתחילו להתקדם, זה תחום מאוד מעניין. אין ספק שהבטחת סייבר זה אחד ממקצועות העתיד. בסיום התואר אין סוף בעצם. זה מתחיל מתחום של ה-BI, זה ממשיך לתחום של ה-QA, תחום של הפיתוח, תחום של הבטחת מידע. השמיים הם הגבול. מי שמחליט ללמוד ומגיע בסופו של דבר, התוצאה שווה. התחום הזה מאפשר מגוון של מקצועות. כל אחד ימצא משהו שהוא טוב בו. תתקדמו ותובילו.